מוציאים פה חלק 2, let's get it. שלב ראשון יש לנו פה את ריינה שמיין. אז בוא נצפה בקליפ הזה. אני פה עם הצ'אט, פותח את הצ'אט בצד. פה אתם רואים אותו, כאילו פה, כאילו שם, כאילו... הלאה, קליפ ראשון יש לנו ריינה מיין. ריינה מיין, let's get it. אוקיי. אוקיי, go crazy. Go crazy. אוקיי, יש לנו... אוקיי. יש לנו פה איימר חברים, יש לנו פה איימר. רילודינג, אוקיי. וואלה, הגיימסנס לא שם, שמים לב שהבן אדם, הוא כאילו היה קלולס כזה, כן הוא פגע, אבל היה לי קליפים כאלה כשהייתי בדיימונד. מה אתם אומרים? אני רואה פה גולדים, אני רואה דיימונד, גם אני על הדיימונד BF, האמת. וואלה, האמת, תחושה ראשונית גם, בלב שלי אומר דיימונד. אז אני איתכם על הדיימונד, שאתם מוכנים? 3, 4. ונעבור לבא. יש לנו פה איכות כמו הלייב של 700 חברים. אוקיי. זהו? מה אתם אומרים, צ'אט? אני אומר בוא נראה את זה שוב. יש לו גולד גן באדי. אני אומר גולד. בוא נראה מה הצ'אט שלנו אומר חברים. איירון, דיימונד, דיימונד, סילבר, גולד, פלאט, דיימונד. אני רואה פה הרבה דיימונדים והרבה סילברים, צ'אט. כן? טוב, תשמעו. ההחלטה שלי זה גולד, בוא נראה מי צדק, צ'אט. פלאט. בואנה, כולנו, בואנה, אנחנו כולם גרועים, אני והצ'אט, בואנה, צ'אט, אנחנו אס, אה? נקסט. גקו מיין, איזי 4K ולורנט, אוקיי, אתה אמיתי? מי שעוד לא שם לייק, זה הזמן חברים, זה עוזר רצח ללייב. Let's get it. אנחנו בלרק? אוקיי, דבר אליי עם הלרק. מה זה הוול, אחי, מה... אוקיי, הוול הזה אומר שאנחנו באילו סופר נמוך. אוקיי. האמת שהתזוזה שלו, אוי, פול קראוט, שאתה... אוי, פול קראוט. אני רוצה לראות נחושים, צ'אט, אני רוצה לראות נחושים. מה הנחושים? פלאט, ברונז, פלאט, סילבר, ברונז. אוקיי, פלאט וברונז חזקים כרגע, אני רואה. מלא ברונז. האמת שאת בוא נראה. היה פה וול נוראי, הוא זז בסדר, אבל הקראוטים מוגזמים. אני לא מאמין שהוא ברונז, אבל זה בחיים לא פלאט. סילבר. מוכנים? 3? 4? אתם צדקתם. איך צדקתם? Well played לצ'אט, well played לצ'אט, 1-0 לצ'אט חברים. בינתיים, literally צ'אט מרביץ. Well played, congratulations חברים. אוקיי, ביס מהשניצל, let's get it. אז זהו. ראונד שני. מוכנים? האם אתם מוכנים? אוקיי, אז יש לנו איימר, סבבה, ראינו איימר, V1, אוקיי, בסדר. אחרי זה יש לנו עריכה שמתקדמת לאזור פה, הוא literally ערך את זה גם. יש לו סקינים, זה היה נשמע כמו ישראלי, עושה רילוד בסדר רחב. הוא הולך פולון, כאילו קונפידנס מוד, טאפים. אוי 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 אוי. בוא אני שומע איזה אינפו, אחי, זה אינפו. טוב. זה מתבקש לעשות רדיאנט, אחי. האינפו גם ברמה גבוהה. אני אומר רדיאנט. וואט! וואלה, זה זל קרה פה, אחי. שלוק מהקולה. אוקיי, המנטל כל כך סטרונג בנדר שהוא סמארט. All good. הלאה, נקסט. מוכנים? יש לנו פה EU Jet Ace 1v5. אוקיי, בוא נראה. עושים פה בדיקה. קרוס הפסם פה, קונפידנט טיים. הוא לא אפיל את הדש עדיין. מה אתם אומרים, צ'אט? אימו 2. צ'אט, אני רוצה ניחושים. אימו. אוקיי. אסנדנט, גולד. גולד. דיימונד. הרבה פלאט ואימו. אני וביישן אומרים אסנדנט, חברים. ג'יזוס פאקינג קרייסט, אחי. נקסט. הלאה. צ'אט, להתרכז בבוד הזה, אנחנו נפגע. אוקיי.
my way. לא, נו, צ'אט, נו, באמת. נו, נו, באמת. כאילו, אני לא לוחץ פה עכשיו, באמת. אימורטל 2. נו, מי המלך? ברונז? אוקיי, בוא נראה, התלבטות בין ברונז לאיירון. לא, אחי, נו, די. בוא נראה איך הוא יורה. בוא נראה איך הוא יורה. מה אני רואה? Sensor tripped. Gecko down. אחי. לא, לא, צ'אט, אני אפילו לא מתפשר על ברונז. משתמש ביוטיליטי איירון, לא? וואי, יש בזה משהו שאתה אומר. וואי, יש משהו במה שאתה אומר. פאק!